המחקר שלי נמצא, אפשר להגיד, במשולש הגבולות בין משפט, כלכלה ופסיכולוגיה, כאשר הפרויקט באופן כללי ניתן לומר שהוא מנסה לשלב תיאוריות, תובנות, כלי מחקר, כלי ניתוח מהפסיכולוגיה כדי לשכלל תובנות ממשפט וכלכלה. כאשר האתגר המרכזי הוא לנסות להבין את הגורמים שמשפיעים על המשפט כמוסד החברתי המרכזי שמכוון התנהגות. והשאלה אולי החשובה ביותר, העמוקה ביותר, היא הקשר בין הדין, בין המשפט לבין התרבות, או הקשר בין נורמות משפטיות לנורמות לא משפטיות. שאלה שמאוד העסיקה אותי היא הקשר בין שלטון החוק ושחיתות לבין נורמות תרבותיות. ברור שאם יש קשר כזה, אז יש לו השלכות מרחיקות לכת. באמת בעבודה עם שותפים, אנחנו מוצאים קשר אמיץ בין שלטון חוק ושחיתות מצד אחד לבין נורמות חברתיות. ולזה יש כמובן השלכות מאוד רחבות. סוג אחר של עבודות שאני מעורב בהן עם, עם שותפים, עוסקות בהשפעה של הבדלים תרבותיים והבדלים משפטיים על השקעות בינלאומיות. מזה... בעצם אפשר להבין שתחום המחקר המשפטי שלי קשור בעיקר לנושא של דיני חברות ודיני ניירות ערך, אז גם כאן מחקר שאני עסוק בו כרגע נוגע להשפעה של ערכים, ערכים אינדיבידואליים, על האופן שבו מנהלים בכירים בתאגיד מתמודדים עם דילמות בסביבה משפטית מסוימת. זה מחקר שכבר יש לו ממצאים מעניינים וזכה לאחרונה למענק מחקר של הקרן הלאומית למדע. העבודה שלי לפיכך משלבת גם ניתוחים תיאורטיים ודיונים תיאורטיים יחד עם מחקרים אמפיריים. את המחקרים האמפיריים אני עושה בדרך כלל בשיתוף פעולה עם פסיכולוג או פסיכולוגית או, ועם uh, כלכלנים. בסופו של דבר העבודה המחקרית, גם העבודה בשיתוף פעולה והעבודה הבינתחומית משפיעים באופן ישיר גם על ההוראה שלי. כלומר, כאשר אני מלמד דיני חברות זה תמיד מעשיר את האופן שבו מלמדים את הדין, כיצד הוא נוהג, כיצד לפרש אותו ובאיזה אופן בעצם המשפט חי בסביבה האמיתית העסקית.